קדימה, אין הרבה שחקנים מאחור אצל ביתר ירושלים, אין הרבה שחקנים מאחור אצל ביתר ירושלים, אבל יש אולי 3-0, יש את דלויה. עכשיו יש עמוד שחקן של ביתר של שחור על הדשא, אם אני לא טועה זה לידת ורד, אבל בצ'יראי מול שניים, בצ'יראי! נעצר את דלויה, קאנט מתקרב, שימרו את הכדור, זה בסוכן, ועכשיו תגיע ביתה, ועדיפה של דלויה.